חברים, ברוכים הבאים לשידור המיוחד של תפילת יום העצמאות החגיגית בכותל המערבי, 72 שנה למדינה. בשל הנסיבות המיוחדות, אנחנו נשדר היום את התפילה מהכותל, אך אנחנו גם נמצאים עמנו ארבע מוקדי שידור של הקהילות המארגנות, קהילת אמונה שלמה בנשיאות הרב יהודה בן ישי, מצליח, אתה איתנו? כן. קהילת אוהבי ציון של הרב בלעיש, ארגון הכנף והנהלתו של חברנו סם קדוש, וכאן, מכאן נשדר לנו קהילת בית, נשדר אנחנו מקהילת בית יהודה, בנשיאות הרב אורי שרקי, נשדר לכם את הערב המרגש הזה. מצליח, איך הולך לכם שם? חג שמח. חג שמח בשם הקהילה, בשם המארגנים. אני רוצה להודות לכל מי שעזר לנו, גם המתנדבים, גם סטפן אמר, סונדרה, אלי דרר, דניאל האיק. אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מנהג את עולמו, מביא עכשיו מהלך אדיר, בעזרת השם, לעולם לא יהיה יום עצמאות כמו שהיום, כמו פעם, פעם הבאה בעזרת השם, על ההר הבית. אני שולח כל הברכות לכל הקהילות ששומעים אותנו. תודה רבה לכולם, בירושלים, בארץ, בחוץ לארץ. תודה, ומחל לחי, נחגוג את הגאולה שלמהר. חג שמח. תודה רבה למצליח. חברנו סם קדוש, אתה כאן? שומעים אותי? שלום, ערב טוב, חג שמח. השנה היה מאוד חשוב לקיים את התפילה הזאת, דווקא השנה, בסיפור שהתחיל לפני 30 שנה עם כל מיני סטודנטים מצרפת, ואחר כך עבר עם הקהילות הקדושות, השלושה קהילות הקדושות עם הרבנים, והיום אנחנו במצב שגם הילדים של הצעירים מאז משתתפים בתפילה, וגם תלמידים של כל הרבנים, של הרב בלעיל, של הרב שרקי ושל הרב בן ישי נמצאים איתנו. אנחנו נמשיך ונמשיך, ובעזרת השם ניפגש בבית המקדש שנה הבא. חג שמח לכולם. תודה רבה. חברנו אריק בלעיש, באוהבי ציון, אתה איתנו? שלומנו מצוין, זה נראה כמו אירוויזיון הדבר הזה. אז תשמע, אנחנו מבחינתנו פה, יש לנו פה שני דברים שהם לא שונים מהשנים האחרונות. דבר ראשון, אנחנו מקבלים פה את התמונה של הכותל ושלכם, וזה ממש מחמם את הלב. והדבר השני, יש לנו את הקור. הקור של הכותל, כי אנחנו נמצאים בטרסה שלנו, אז כמובן צר לנו שאנחנו לא ביחד השנה, אבל אנחנו ביחד בלב. והקהילה כאן מסביבי, אנשים שהגיעו, אנחנו מאחלים לכולנו ביחד בעזרת השם ששנה הבאה באחדות נחזור לכותל בעזרת השם ונתפלל תפילת הגאולה עם המשיח בעזרת השם. תודה רבה. 72 למדינת ישראל, 4 פעמים חי. אנחנו נעבור כעת אל הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו שליטה, שיכבד אותנו בדברי תורה. הרב לאו. אנחנו השנה הזאת במסגרת שונה, ועוד על האמת, המסגרת הזו מאוד קשה לי, כי כל כך הייתי רוצה לעמוד ולשמוח עם כל קהל הקודש, במקום, במעמד של הודיה לבורא עולם, על החסד הגדול שאנחנו זוכים לו, לעמוד ולהודות, וכעת זה 72 שנים. כעת אלו זו שמחה מיוחדת במינה, כי אנחנו רואים פה את המציאות הזאת של 72, שיש לנו כאן את התוספת הזאת, את הפעם הרביעית של עם ישראל חי. פעם רביעית של חי, 72, עם ישראל עומד כאן, וזה כל כך הייתי רוצה לעמוד דווקא, גם אם לא עדיין בראש ההר, אבל למרגלות ההר, לעמוד ליד הכותל המערבי, וזה מקום הודיה, זה מקום תפילה, זה מקום שבו אנחנו רגילים מדי שנה לעמוד ולשיר, הודו להשם כי טוב, כי לעולם חסדו.
ובאופן מיוחד גם השנה. השנה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, חסד השם עלינו. ראו מה קורה בעולם. ראו ליהודים בעולם. ומצד שני, ברוך השם, ובהר ציון תהיה פליטה. איזה חסד יש לנו כאן, עם כל הכאב, ויש כאב גדול מאוד על אלו שנאלצים היו לאבד את קרוביהם, על אלו שסבלו ממחלות, גם כאב גדול על הבודדים, גם כאב גדול על אלו שהם במצב כלכלי לא פשוט, אבל עם כל זה, ובהר ציון תהיה פליטה. המציאות של יושבי ארץ הקודש, של אזרחי מדינת ישראל, ואמרתי זאת ליהודי שדיבר איתי ואומר לי, אני הייתי, עברתי כבר שואה, כבר עברתי מקום שבו הייתי בבידוד, פתאום אני צריך עוד פעם להיות בבידוד, אני לא רוצה. אמרתי לו, הבדל גדול. אז היית בבידוד מכיוון שאתה ברחת ופחדת ולא אפשרו לך הנאצים, הגרמנים ועוזריהם. פה אתה בבידוד כי אתה במדינת ישראל, במדינה שלך שדואגת לך, שלמענך, למען בריאותך, כדי שנוכל לראות אותך וליהנות ממך עוד שנים, לכן מבקשת ממך המדינה שלך ושלנו, תישאר בבית. אז איזה הבדל גדול? תשב בבית בשמחה ובהודיה, שאתה יושב אחרי שקיבלת הנחיות ממשרד הבריאות של המדינה היהודית, של מדינת ישראל. אז יש לך סיבה לשמוח, יש לך ידיעה ברורה שאחים ואחיות שלך, שהמדינה שלך דואגת לך. אז נוספה לנו השנה סיבה נוספת לשמחה. נוספה לנו השנה סיבה נוספת להודיה לבורא עולם. ואנחנו עומדים ומודים ויודעים שבורא עולם זיכה אותנו, השיבנו לארץ חמדת אבות, הפך אותה לנחלת בנים ונתן לנו את ארצנו וזיכה אותנו להקים בה את מדינתנו. וכעת נעמוד מתוך הודיה גדולה בבקשה לבורא עולם. אנא בטובך הגדול, זכה אותנו מתוך בריאות, שמחה ושלווה. שאכן קודם כל, כל מנהיגי ארץ הקודש, מתוך הבנה וידיעה, תהיה להם עצה טובה מלפניך, לוודא את הדברים שיעשו כהלכתם. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו, כל מגיני ארץ קודשנו, אנשי צבא הגנה לישראל, אנשי כוחות הביטחון, אנשי הרפואה, חזקם אלוקינו, אמצם וסייע להם בעבודת הקודש שלהם. וזכה אותנו לעמוד בשנה הבאה, בראש ההר, וכולנו כאיש אחד אל מול הבית הגדול והקדוש, להודות לך, לשבחך ולפארך, ולשמוח בשמחה מתוך בריאות ושלווה, כל הימים, לחיי מדינת ישראל. אנחנו כעת נעבור אל דברי הרב יהודה בן ישי, רבה של קהילת אמונה. שלום, חג שמח. אנחנו נפגשים היום אחרי 72 שנות עצמאות. שנים קצרות למדינה אחרי 2000 שנות גלות. אבל ב-72 שנים האלו, בעצם, עם ישראל הצליח לסגור פערים של דורות. פערים שבמציאות רגילה היינו צריכים לסגור באלפי שנים. עם ישראל הוא כמו על כנפי נשרים. הקדוש ברוך הוא לקח אותנו ובמהירות עצומה קיבץ אותנו מארבע כנפות הארץ, הביא אותנו לכאן, הפך אותנו לבנים אהובים, גיבורים, שבזריזות שיקמו את האומה. אנחנו היום צוחקים עם רבי עקיבא. הגמרא מספרת שכשרבי עקיבא עבר ליד חורבות בית המקדש, כולם בכו והוא צחק. צחוק זה קשור לעתיד, על שם יצחק. מי שלא צוחק בהווה, אלא מי ש
צוחק כי הוא רואה את העתיד. רבי עקיבא ראה את העתיד. הוא שייך לצחוק העתידי. גם אם לפעמים אנחנו עברנו ועוברים תקופות קשות, יש לנו צחוק כי אנחנו רואים את העתיד. כי אנחנו רואים איך העם הולך ומושך אליו את כל בניו. רחל בכתה הרבה שנים על הבנים שאינם. היום כל הבנים רוצים לשוב לגבולם. ככל שהזמן יותר עובר, הבנים האהובים האלה של רחל אמנו, של הקדוש ברוך הוא, הבנים האלה רוצים לשוב לכאן. כי הם שמעו את הנבואה שאומרת שבהר ציון תהיה פלטה. כשבכל העולם כולו פחד ובהלה, בהר ציון יש פלטה. הפלטה הזאת זה בעצם התקווה של העולם כולו, שכאן בציון תצמח מציאות חדשה של חיים טובים, חיים שמסתכלים אל השמיים ואומרים, יש לנו את הכוח לחבר בין שמיים וארץ, בין העבר, ההווה והעתיד. והבנים האלה שהתמהמהו עד עכשיו בגלותם, מבקשים היום לשוב הביתה. אנחנו באמת קוראים להם ומזמינים אותם, שובו הביתה. כי האמא רחל מבקשת שתהיו כאן. בקרוב, בקרוב ממש, אנחנו נראה את כל הבנים האהובים כאן, ואנחנו נראה איך העם הזה הצליח להתגבר על כל קושי וכל מכשול, והוא הצליח להיות שמיישר את מבטו אל אל. הפירוש של השם ישראל, ישר אל. ישר אל העתיד, ישר אל השם, ישר אל האמת הגדולה שצומחת מן הארץ הזאת, כי אמת מארץ תצמח. יש לנו במה לשמוח היום. עין אחת בוכיה על כל מה שעבר עלינו ואפילו עובר עלינו בימים האלה, ועין אחרת צופיה לציון, צופיה למקום שהוא מצוין, מקום שבו האדם נברא, ממנו נברא, ועכשיו הוא שב לכל הבריאות שלו, לצלם אלוקים שבו. עם טוב העם הזה, העם של השם. והעם הזה יעזור לעולם לצאת מכל מצוקה ומכל צרה. בעזרת השם, בקרוב בימינו, אמן. אנחנו כעת נעבור לדברי הרב אורי שחקי, רבה של קהילת בית יהודה. בבקשה יוהן. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. כל בית ישראל בהמוניו קשורים אל מקום המקדש, אשר בו מתקיימת השנה תפילה לכאורה מצומצמת של יום העצמאות. אבל כל ליבותיהם של כל בני ובנות ישראל בעולם כולו קשורים אל המקום הזה, אל שריד בית קודשנו, ומודים לקדוש ברוך הוא ביחד על החסדים ועל הנפלאות אשר עשה עמנו בדור הזה. 72 שנה
זהו זמן משמעותי ביותר. 71 חברי סנהדרין היו, אבל לפעמים במשניות מוזכר גם 72, כדי להוסיף גם מופלא שבבית דין, חכם מיוחד שערכו כערכו של כל הסנהדרין כולה. כך גם אנחנו מגיעים בשנת ה-72 לפלאות, הנהגות שאין אנחנו תמיד מבינים אותם, אבל הקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה ומה הוא מחולל באומתנו. השם של 72, שם אב, היה השם שלפי ספרי המקובלים היה האחראי, והיה זה שדרכו נעשתה קריאת ים סוף והשלמת הגאולה ממצרים. כך בדורנו אנו, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בא אלינו באב, באב הענן, 72. אב, מידת החסד, חסד בגימטריה 72. כך שאנחנו מגדילים את ציפייתנו שמתוך מדינת ישראל, עם ענני שמיה כבר אינה שתה, שיבוא משיח צדקנו על גבי הענן, ויאמר סוף סוף לכל בית ישראל, שובי בתולת ישראל, שובי אל עריך אלה. כאשר נצא ממסגר ההתכנסות לתוך הבתים, אנחנו נעלה אל בית תפארתנו וקודשנו, ונודה לקדוש ברוך הוא על גאולתנו ועל פדות נפשנו. חג שמח לכל בית ישראל ולעולם כולו. Dig my bad, no, that.
להיותם חופשי בארצנו ציון ירושלים. אנחנו ברגעים אלו סיימנו את יום הזיכרון לחלל מערכות ישראל, יום בו הורד דגל המדינה לחצי התורן, ואנחנו עוברים ליום של קידוש השם של החיים, יום העצמאות, אשר כל כולו הודעה לטוב אשר גמלנו השם. יום בו אנחנו מכחינים את כל הטוב שבעם ישראל, אשר נלחם מלחמה תמידית ברוע, קידוש השם של החיים. השנה, המלחמה ברוע נמצאת בחזית חדשה. בעמנו, עם של גיבורים, נלחם בסייעתא דשמיא, בגבורה, מול אויב חדש. אנחנו מבקשים היום להודות לשם על תחייתנו הגופנית והרוחנית, אך גם לשאת תפילה על הגאולה שלמה במהרה בימינו. אנחנו מתפללים כולנו, תקע בשופר גדול לחירותנו, וסנס לקבץ גלויותינו. מכאן אל רחבת הקודש. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו לקרוא את הללו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו לקרוא את הללו. הללויה, אלוהי עבדי אדוני, שם אדוני מבורך אתה ועולם נזר שמשדר ואולי שמרנו אדוני מקימי מהפעת מהשפות ירי לביון לאושיבי לדיבי עמו מושיב יקר את הבית הם הבנים צמחה הללויה בצאת ישראל ממצרים Thank you.
ישראל בטח באדוני עזרם ומגינם בית אהרון בטחו באדוני עזרם ומגינם יראה אדוני בטחו באדוני עזרם ומגינם אדוני זכרנו יברך
Nagila ben ismecha bo
da ya da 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 Ana Adonai Yoshiana Ana Adonai Yoshiana Yoshiana La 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 Ana Adonai Atzelecha Ana Adonai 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 la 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 la
כי לך טוב להודות ולשמחה נאה לזמר, כי מעולם ועד עולם אתה האל, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל, ותשבחו. ויתקדל ויתקדש שמי רבה, ועלמה תברך יהודי ועמליך מרבותי, ויצמח מוכנה וקנה ושיחי, וחי אכון וביום אכון ובחי אכון את ישראל, בגדה בזמן קרי ומואמר. אמן. אמן. ויתעלר ויתעלה ויתעלש בדגוצה וריחי ואילה מקודיך אתה בשירת התושבך אתה מנחמת דמירן דן מעביר בו אמן תתקבץ לא תאון ובאו תאון וחולת ישראל כתם אבון וישמעי אביר בו אמן יש אל אמרה במשמעי וחיים מועלינו ועל כל ישראל בין בו אמן יעשה שלום ביום אב יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימרו אמן שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע גלנו מעבדות לחירות, בואי גלנו גאולה שלמה וקרוב, תקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ, חברים כל ישראל ונאמר אמן. וכי תבוא מלחמה בארצכם על הצר הצורתכם, בריותם בחצוצרות ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם ונושעתם אויביכם וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חודשיכם ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שמיכם והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם. Thank you.
Lesana, Yerushalayim Hagdola. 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 Lesana ba Yerushalayim Hagdola, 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 Lesana ba יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שכשם שזכינו להתחלתה דגאולה, כן נזכה לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו, במהרה בימינו. שיר אמרנו בשוב אדוני, הנני מוכן ומזומן לקריצות השם.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו אז קיבלת העומר היום 20 יום שם שני שבועות ושישה ימים לעומר עלינו לשבח לאדון כל הדברים אני יוצר בראשית ועשינו בדויים שלא שם וכן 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 עלינו עם עולם בונות שמשתר עדו לבן בבקות עלינו מדרוש יום ועדים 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 על כן נקווה לך אדוני אלוהינו לראות מירה דיפרת וזכר ונאמר היה אדוני למלך על כל עמך יאמר אדוני אחד ושמו אחד שלנו לבי אתה אשר
תודה רבה לכם, מועדים לשמחה, לגאולה שלמה. אנחנו רוצים להודות לכולכם, לקהילה של אמונה שלמה. מצליח, אתה שומע אותנו? כן, כן. תודה רבה. חזק וברוך, כל הכבוד, כל הכבוד לכולם, ממש. עשיתם משהו מיוחד מאוד, מוצלח. תודה. אנחנו תודה רבה לתמונות היפות של סטפן. תודה. תודה לכל הצופים, לכל הצופות, וגם לסם, תודה רבה לארגון. תודה לכם, היה מאוד מרגש. תודה מיוחדת גם לסטפן אמר, ולכל המתפללים שהיו שם, באמת, באמת, תודה רבה לכולם, ותודה לך, דם. יואן, פוטבול. יואן, ממש, כבר כמה ימים, הוא לא יושן כדי להכין לאופן טכני כל הדברים האלה. באמת, תודה, יואן. תודה לכולם, אנחנו ולילות, רוצים ימים ולילות, גם להודות לקהילה בית יהודה, וגם לקהילה של אוהבי ציון, של דוקטור בלעיש. מאוד שמחנו להיות ביחד, מדהים לשמחה, לגאולה שלמה. תודה רבה.